זה השאל, זה יכול להיות שנגיע לזה, יכול להיות שלא נגיע לזה. זה השיעור. לא, אני אכבס את זה. אולי נגיע לזה. העבודה השכלית הופכת להיות מרכז החיים. יש כאן הערה שאנחנו למדנו פסקה מספר 21 בעמוד 146. יש כאן עוד איזה הערה בעמוד 146 בעמוד 22. לפני שאנחנו מתקדמים לשכלות הלב, הייתי רוצה רגע להתייחס להערה הזאת, זאת הערה שפותחת סוגיה עקומה שכל אחד מאיתנו מתמודד עם הסוגיה הזאת, וזה היחס בין השכל לרגש. אני רוצה רגע לומר הערה. שכל זה ממד אחד באדם. רגש זה ממד אחד באדם. לב זה כל החיים. רגש זה לא לב, לכן אם תסתכלו ב-22, אז רב תודה אומר ככה, המונחים שכל ובינה, בינת הלב, שכלות הלב, נראה בהמשך, נושאים תוכן כמעט זהה במילים שונות. אמנם במשנה יש הקדשה מיוחדת בינה של הלב, ולא רק בינה של השכל. יש אנשים שנטו לעשות חילוק באדם בין שכל לרגש. הם קבעו שהמוח הוא משכן הלב והלב כולו רגש. חילוקים אלו נולדו אך ורק בדורות האחרונים, אבל בדורות קדמונים איחדו את הצד השכלי ואת הצד הרגשי. טוב, זו סוגיה עצומה. אני רוצה לקרוא משפט אחד, סוף השורה השלישית, בעמוד 147. נכון שקיימים ברורים בנושא עדיפות השכל או הרגש, אני רוצה להסביר על זה שתי הערות, אבל הלב הוא יותר מרגש. הלב הוא מרכז החיים. ההבחנה שהלב הוא רק רגש סתמי אינה מדויקת. בסדר, לכן, כשהמשנה אמרה שהתורה נקנית בגינת הלב, היא לא אמרה באיחוד השכל והרגש. כי רגש זה קטן, זה סעיף, זה צד מסוים, זה מה מסוים ביחס ללב. הלב, ממש כמו הלב לגוף האדם, הלב לגוף האדם הוא המשאבה שמזרימה חיים לכל האיברים, לכל הגוף. לעומת רגש זה לעומת מסוים. בסדר? לכן בינת הלב, לא בינת הרגש. טוב, אז זאת רק הערה שתשימו לב שאנחנו מדברים, בינת הלב, לב זה לא רגש. רגש זה ממד מסוים ולב זה כל החיים כולם, מרכז החיים. אז זאת הערה. עכשיו, ביחס ליחס שבין שכל לרגש, הייתי רוצה פה להעיר שתי הערות. כדאי לכתוב את המקורות ולראות אחרי זה בפנים, אורות הקודש, חלק א', יש כאן פרקים, לקראת הסוף, שנקראים אחדות הרגש, השכל והרצון. זאת סוגיה עצומה, גם מאוד מורכבת, אבל אני רוצה כן להעיר שתי הערות על זה. אומר הרב כך, בחינוך האדם היחיד, וכן בחינוך האדם הכללי, חינוך כידוע זה להוציא מהכוח אל הפועל את מהות האדם, את מהות האדם הספציפי הזה, כן, רש"י, למשל רש"י, בראשית י"ד, והרגע כמחווי כידי ביתו, אומר רש"י שם הגדרה מה זה חינוך, הגדרה, התחלת כניסת האדם הוא כלי לאומנות שהוא עתיד לעמוד בה. זאת אומרת, למשל דוגמה, מה זה לחנוך צלחת, מה קשור לחנך צלחת, לחנוך בית, מחנכים בני אדם, לא מחנכים חפצים ולא בתים. מה זה לחנכתי את הצלחת? אלא אם למשל קניתי צלחת חרס בחנות, שהיא אמורה לשמש כלי קיבול לאוכל, ואני לוקח את הצלחת חרס הזאת והופך אותה לצלחת מעופפת, היא מחרס והיא נשברת, האם זה נקרא שחנכתי את הצלחת? האם אני יכול להגיד חנכתי את הצלחת? יכול להגיד? לא, למה לא? זאת הפעולה הראשונה שעשיתי עם הצלחת, חנכתי את הצלחת, לא? זה לא הייעוד. זאת אומרת, לחנוך משהו או לחנך משהו זה להוציא את הייעוד שלו אל הפועל. הייעוד שלו נמצא באופי שלו, בתכונות שלו. אז ברור שצלחת שהיא כלי קיבול לאוכל, החניכה הראשונה של הצלחת, החינוך הראשון יהיה שאני אשים בתוך הצלחת הזאת אוכל. אבל אם אני אזרוק אותה כצלחת מעופפת, ברור שלא נקרא חנכתי את הצלחת. בסדר? אז חינוך
זה בעצם להוציא מהכוח אל הפועל, התחלת כניסת האדם וכלי לאומנות שהוא עתיד לעמוד בו. בשפה של בניין אמונה, הקדוש ברוך הוא אומן, הייעוד של הצלחת או של הכלי או האדם וכל הוא האומנות, בסדר? האומנות שהוא עתיד לעמוד בה, ואנחנו עכשיו מתחילים להכניס אותו, להופיע אצלו את האומנות שהוא עתיד לעמוד בה. זה נקרא חינוך, הגדרה למוסד חינוך. זה סוגיה חשובה, כל מסוימת חינוך. שיעור ראשון, מה זה הגדרה של מוסד חינוך? התחלת כניסת האדם או כלי לאומנות שעתיד לעמוד. אז אנחנו כאן מדברים עכשיו על חינוך האדם או היחיד. אז בחינוך האדם היחיד וכן בחינוך האדם הכללי, כלומר, כשאנחנו רוצים להוציא מהכוח אל הפועל את האדם הפרטי או הציבורי כפי שהוא באמת, אומר הרב, זה תלוי בשני דברים. בחינוך האדם היחיד וכן בחינוך האדם הכללי, מקף האומה והאנושיות, כלומר עם או כלל המין האנושי, צריכים לשים לב לאחדות הרוחניות. וכך נקראת הפסקה הזאת לפי הנזיר, אחדות הרוחניות. כלומר, אם לא תהיה אחדות רוחניות, אין חינוך. אתה לא מוצאים לכוח לפועל. מה זה אחדות הרוחניות? עכשיו לענייננו, דהיינו, שהשכל יהיה משפיע ישר על הרגש, והרגש על הדמיון, והדמיון על הפעולות. אז א', כדי שיהיה חינוך, צריך ארבעה דברים. שכל, רגש, דמיון, פעולות, בסדר? וצריך שהיחס יהיה שהשכל ישפיע על הרגש, הרגש על הדמיון, הדמיון על הפעולות. אבל אומר הרב, ואם לא, וכשיש סתירה בין אלה החלקים, מה זה סתירה בין אלה החלקים? זה לא רק שחלק אחד מהארבעה חסר, אלא כשהיחס ביניהם הוא לא נכון, כלומר, מה קורה למשל כשרגש משפיע על שכל? מה קורה למשל כשפעולה משפיעה על דמיון? וכדומה זה הדרך. וכשיש סתירה בין אלה החלקים, אז ההריסה מוצאה מקום לחוד. רק עוד חצי משפט, ועל גבי אלה ארבעת החלקים, ארבעה חלקים שאלה החלקים הטבעיים, שכל, רגש, דמיון, פעולה, ועל גבי אלה ארבעה חלקים שהם שכל, רגש, דמיון, מעשה, מתעלה העניין האצילי שהוא שורש הנשמה של האיש ושל הציבור במקור ההוויה העליונה. אז אם כן, נשמה, שכל, רגש, פעולה, דמיון. לענייננו, לא הרגש מנהל את החיים. מה שמנהל את החיים זה השכל. והשכל קובע לרגש. השכל לא בא לעקר את הרגש. השכל בא לנהל את הרגש. בסדר? אז להיות אדם נורמלי, זה להיות אדם שקורא בתוכו את חמשת המדרגות האלוהי ואחרי זה ארבעת המדרגות הטבעיות, נשמע השכל רגש דמיון פעולה, כשבנושא שלנו כרגע, ביחס למדים הטבעיים, השכל הוא הכוח המנהל את הרגש. והרגש הוא מעורר את הדמיון, והדמיון הוא מוציא אל הכוח, מהכוח לפועל את המעשה. זה הסדר, רבותיי. אדם שמנהל את השכל שלו על פי הרגש, או את הפעולות שלו על פי הרגש, או את הפעולות שלו על פי הדמיון, הוא חי בסרט. זה צריך להיות ברור הדבר הזה. זאת הערה ראשונה. בסדר, אולי כדאי לקרוא גם איזה אין היה בהקשר הזה. תתנסו לזה ספרים של אלף רודם. איזה אין היה רק? אין היה, שבת א', עמוד 16 בהתחלה. פרק ראשון פסקה כ', אני קורא משפט אחד. כל שהזכרנו אותו פה. השכל נעשה באדם כדי לנהל את כל מעשיו וגם את כל רגשותיו הטבעיים. מעשיו זה הפעולות, רגשותיו הטבעיים זה הרגש. אז השכל הוא המנהל את הרגש ואת הפעולות. פה בראות הקודש הרב אומר יותר מדויק. השכל מנהל את הרגש והרגש מעורר את הדמיון והדמיון יוצא לפעולה. בסדר, פה לא מופיע הדמיון, אבל רק בהקשר שהשכל הוא המנהל הגדול. אמנם כמובן אומר הרב, אני עדיין בעיני הרגע ברכה, אין השבת. ברור שאם השכל הוא מנהל את הרגש, זה לא אומר שהשכל הוא מבטל את הרגש. כמו למשל, מנהל בבית ספר. מנהל בבית ספר, הוא לא נכנס לכיתה במקום המורה. כי הוא נכנס לכיתה במקום המורה, אתה כבר לא צריך לנהל. אז א' איבדנו מורה, כי לא צריך את המורה. וב' איבדנו את המנהל, כי הוא נכנס להיות מורה. לכן המנהל אמיתי, הוא יודע לעמוד מצד אחד מלמעלה, אז הוא מדריך ומשפיע על מה שלמטה ממנו, אז מצד אחד הוא מקרין את שלו מלמעלה למטה, מצד שני הוא נותן מקום לכוח שנמצא למטה. אז מנהל טוב, הוא נותן למורה להיות מורה, והוא מקרין את ההוראה למורה.
בסדר? לכן אולם דבר זה ראו להיות תמיד מורה דרך לאדם, למורה דרך לאדם, כי לא טוב הוא להרחיב כל כך את שלטון השכל, עד שיפריע את הרגשות הטבעיים ממעלה. וכו' לדברים ארוכים. אז לא שהשכל מבטל רגש, השכל הוא מנהל רגש. בסדר רבותיי? אז כשאמרנו בינת הלב, השכל, בינת הלב, הבינה והשכלות, הרצנרים והשכל, הם מעוררים את הלב שמקרין על כל החיים. אבל הלב הוא הרבה יותר מהרגש. אז ביחס ליחס שבין השכל לרגש, השכל הוא משפיע על הרגש. זאת הערה אחת, יש הרבה מה להעמיק בזה. הערה שנייה, בהמשך עמוד ר' נ"ג, סוגיה קצת יותר עמוקה עכשיו, מה זה קטרוג הלבנה? זה שהלבנה קטרגה. מהי השמש? מהו הירח? וכשהירח קטרג, ואתה מקום מיעט אותה, ועושה כוכבים, יש לזה הרבה משלים ונמשלים, אבל... או הרבה נמשלים, בהקשר שלנו עכשיו אומר הרב, עמוד ראש מ"ג באורות הקודש א', קטרוג הלבנה מתפרש יפה ברזי הנפש, השכל המאור הגדול והרגש הקטן, המאור הקטן, שניהם עומדים במשקל אחד, אבל שונים הם דרכיהם, ולפעמים רבות מאוד הסתירות שביניהם. אני רוצה להגיד רק הערה אחת על זה. האם לשמש יש מקור אור? השמש היא מקור אור? השמש היא מקור אור? כן. הירח הוא מקור אור? לא. כשהרמב"ם למשל בשמונה פרקים אומר שאני יכול להגיד באותה מילה דברים שהם שיתוף השם בלבד. למשל אני יכול להגיד השמש מאירה, הירח מאיר, הנר מאיר. אז זה לא רק הבדל כמותי, שהשמש היא מאירה אור גדול, והירח אור בינוני והנר אור קטן. זה הרבה יותר עמוק, זה הבדל איכותי. השמש היא מקור האור, הירח מקבל את האור מהשמש, הוא משתקף ממנו האור שהוא קיבל מהשמש, אבל השמש היא מקור אור, הירח הוא לא מקור אור, אחרי התמעטות הלבנות. וכל זה מצד הבריאה, והנר זה המצאה אנושית. אז זה שלוש איכויות של אור, זה לא שלוש כמויות של אור. בהקשר שלנו, שנייה, בהקשר שלנו, שמש היא מהות של אור. ירח הוא מהות של חושך. אלא המהות של החושך הזאת, מקבלת אור ממקור אחר, והאור הזה משתקף דרכה. בסדר. אבל להגיד שהירח הוא מקור אור, שקר מוחלט. ברור שלא נכון. בסדר? אז אם אני מחבר את זה לשכל ורגש, השכל הוא הכוח המהיר. הרגש הוא מקבל את האור מהשכל. לא להתבלבל. בסדר, אתם שומעים או לא? בסדר? אז זה לא נושא שלנו. הנושא שלנו זה השכל והלב. אבל עוד מעט שלא מזכיר פה שכל ורגש, אז ההערה הזאת היא מאוד חשובה, יש כאן דברים ארוכים ועמוקים מאוד. בסדר, אז אם כן, רק אני רוצה, אז שתי נקודות אמרנו ביחד לזה. א', השכל משפיע על הרגש, ב', כי השכל הוא הכוח המנהל, הוא מקור האור, והרגש הוא הכוח המתנהל, המקבל את האור. רגש לא מנהל חיים, שכל מנהל חיים. כן? ברור. אתה רוצה אפשר את כל השיעור הזה עכשיו לקחת את זה, אני יכול להגיד אולי כמה משפטים על זה. בסדר, אני אגיד כמה משפטים, רק כדי לסדר את האופן. שכל הוא אובייקטיבי. זה יתרונות וחסרונות. שכל הוא לא תלוי בי או בך. בסדר? אני יודע שיש עיר שנקראת שדרות. אני יודע שבעיר הזאת יש ישיבה. אתה יודע שבישיבה הזאת יש בית מדרש, מגדל מים וכו'. הידיעה הסיפית הזאת, אני כסובייקטיבי לא פונקציונלי ביחד. אני זה לא נושא, נושא זה אובייקטיבי. לכן שכל הוא אובייקטיבי. רגש הוא סובייקטיבי. אני מרגיש הרגשה שאתה לא מרגיש אותה. אני מרגיש הרגשה עכשיו, שחודש עוד 10 דקות אני מרגיש הרגשה אחרת. היתרון של השכל, זאת האובייקטיביות. והחיסרון של השכל, זאת האובייקטיביות שלו. היתרון, כי באמת אני לא נגוע בזה. והחיסרון, כי באמת זה לא אני, זה חיצוני. הרגש, יתרונו חסרונו. יתרונו שזה אני סובייקטיבי, זה שלי. חסרונו שאני סובייקטיבי, אני נגוע. הבדל אחד. הבדל שני שהוא תולדה של המשפט הזה. שכל הוא דבר כללי. הוא לא כללי בפרט, הוא דבר קבוע.
רגש הוא דבר פרטי, הוא דבר משתנה. אפשר לדבר על זה הרבה זמן, הכל הבדל בין שכל לרגש. אני חושב שהממד העקרוני שצריך להבחין בין שכל לרגש, ששכל הוא דבר אובייקטיבי ולכן הוא כללי וקבוע, ורגש הוא דבר סובייקטיבי ולכן הוא דבר פרטי ומשתנה. מה החשיבות של הרגש? כשאני לומד תורה בשכל, אני לומד את דבר השם האובייקטיבי. אבל אוי ואבוי אם זה יישאר אצלי אובייקטיבי, זה צריך להפוך להיות חלק ממני סובייקטיבי. התפקיד של הרגש זה להפוך את התורה שעומדת מחוץ לי להיות אני. יש לרגש תפקיד אדיר. התפקיד של הרגש זה להפוך אובייקטיבי לסובייקטיבי. זה להפוך דבר שהוא חוץ לי להיות אני. אבל מצד שני, הייתי אומר ככה, הרגש זה שלב ב', כלומר, אחרי שיש איזה תוכן אובייקטיבי, עכשיו יש לרגש על מה לעבוד, יש לרגש על מה לחול, יש לו חומר גלם שיכול לשחק איתו. אבל אם אין חומר גלם פה, כי אם אין אובייקטיביות, אז על מה הרגש עכשיו יעבוד? אין לו על מה. בסדר, חבריא. אני שוב חוזר, זה דברים עמוקים ורחבים מאוד, אני ממש כאן נוגע בנקודה. השכל זה ממד מסוים, רגש זה ממד אחר מסוים, לב זה כל החיים, היחס שבין שכל לרגש זה שהשכל הוא המנהל והרגש הוא המנוהל. הרגש הוא המאור הגדול, השכל הוא המאור הגדול והרגש הוא מקבל את האור שלו מהמאור הגדול וכאילו הוא המאור הקטן, הקטן וכאן המאילו, הכאילו הוא נכון. כי באמת לירח, לרגש אין... אין אור עצמי. בסדר? אז מתי מתחילה הסתירה הרוחנית, מתי מתחיל בלבול של כל החיים? שאין יחס בין שכל, רגש, דמיון, פעולות לפי הסדר הזה, אלא הסדר הזה משתנה. אנשים מנהלים את החיים על פי הכוח המדמה שלהם. דמיונו. מנהלים על פי הרגשות שלהם. זה בעיה חמורה, כי אני יכולה לפעמים חברה שלמה, תרבות שלמה לנהל את החיים לפי הרגש והדמיון. טוב, כן. לפי מה שהרב אומר, זה שכולנו לא מנהלים את החיים לפי השכל, כי התורה היא אובייקטיבית, ואנחנו רואים שיש המון תפיסות שונות לגבי מה התורה אומרת, חרדים, דתיים וכו'. אז בעצם אפשר לומר שאם התורה היא אובייקטיבית והיינו מנהלים את הדברים לפי השכל, כולנו היינו חושבים על הדבר. אני צריך לחדד אולי יותר. האם בעולם שלנו יש שכל אובייקטיבי לגמרי? כלומר, האדם הלומד כל דבר, גם תורה. האם אני יכול לומר שהוא לומד את התורה באובייקטיביות מוחלטת? כנראה שלא, למה? כי יש לאדם אישיות, אופי, כישרונות, אינטליגנציה, וכל אחד מאיתנו יש לו... הוא בא עם איזה נטייה, כן, הוא בא עם איזושהי הכנה. וכל אחד מאיתנו יש לו אישיות אחרת, והכנה אחרת. אז בהקשר הזה הייתי אומר, שאין שכל אובייקטיבי מוחלט, אבל ביחס לרגש, השכל באופן יחסי הוא אובייקטיבי. כן, אתה צודק, אני לא שאתה מאוד חשובה, כן? זה לא שיש שכל אובייקטיבי, אצל הקדוש ברוך הוא יש שכל אובייקטיבי. אצלנו השכל הוא סובייקטיבי. אז שני אנשים לומדים רשב"א, שכל אחד רואה משהו. וזה נורמלי ככה. זה בסדר ככה. אבל באופן יחסי לרגש, השכל הוא יותר אובייקטיבי. טוב. מישהו רוצה להעיר משהו על הסוגיה הזאת? אפשר עוד לדבר על זה, אבל נראה לי בהקשר כרגע נראה לי משהו. טוב, אפשר להמשיך רבותיי? ממשיכים. אז אני חוזר ל-147, שורה שלישית. נכון שקיימים ביאורים שונים בנושא עדיפות השכל או הרגש, אבל הלב הוא יותר מרגש, הלב הוא מרכז החיים. על זה קצת דיברנו. ההבחנה שהלב הוא רק רגש סתמי אינה מדויקת, כלומר רגש פרטי ספציפי, כי באמת הלב הוא בעצם אמור להכיל בתוכו את ההבנה, את החוכמה, את הבינה, את השכל. למשל, כפי שנראה בתחילת שלמה, ונתת לעבדך לב שומע, או להבין, השמע בדרך כלל שמיע שכלית, ההבנה היא שכלית, והשם השיב לו, נתתי לך לב חכם ונבון. זה לא לב להרגיש בלבד, זה לב להחכים ולהבין, זה לב לשמוע ולהבין.
לכן אומר ירמיהו הנביא, עקוב הלב מכל ואנושו. אם הלב היה דבר פרטי, איבר פרטי, אז ברגע שיש איזה קושי, איזה מחלה, איזה צרה באיבר פרטי, אז זה צרה נקודתית באיבר הפרטי הזה. אבל היות וזה לא נכון, אלא הלב הוא מרכז החיים, הוא לב החיים. בוא תלוי עם כל החיים, אז חבר שלום, יש איזה עיכוב או עקבה, חולי בלב, התקף לברד השלום, זה התקף בכל החיים, זה איבר כאן שם השלב, זה לא איבר פרטי. אז רגש זה דבר פרטי, לב זה כל החיים. לכן ככל שדבר הוא יותר גדול, כלומר יותר בעל משמעות, כלומר יותר מקיף את החיים ומרכז החיים, יותר הוא מסובך. נכון? אז בעיה במרכז הכובד של החיים היא בעיה בכל החיים. בעיה בפרט אחד של חיים היא בעיה נקודתית פרטית. הלב אינו פשוט כלל הוא מרכז מרוץ החיים, מקום החיוניות של אדם החי, ולכן הוא מסובך דווקא מפני גדולתו. כאשר יש בו תסבוכת, הרי זה תסבוכת בכל תמונת החיים. לענייננו, בואו נחזור ונסכם את זה. לימוד תורה, אם כן, קניין תורה, מדרגה ראשונה של שלילת המערת הוא. שלילת המערת הוא על ידי תלמוד, שבא לידי ביטוי פה, שמיעת האוזן ועצת שפתיים, כמו שדיברנו, וזה צריך להגיע עד המדרגה של בינת הלב. אז אם אדם יש לו חסימה אל הלב, אז יש לו אי יכולת לקנות תורה. לימוד תורה צריך להופיע בכל שדה החיים, והלב הזה הוא מזרים חיים לכל האיברים. לימוד תורה צריך להופיע בכל שדה החיים. והיו הדברים האלה לבבך. קח אותם וקנה אותם בתוכך, בכל חיונותך, בכל נפשך ובכל רוחך. האם יש לכם כוח עכשיו קצת להיבהל? מה? ללמוד פסקה מבהילה ממש. כן, כן. יש לכם כוח הזה? בטוח. בטוח? בטוח. בטוח. אולי זה יהיה א', כן. לא. האמת שזאת פסקה שתשים אותנו קצת בפרופורציות על העבודה שלנו. אתה רוצה רגע להסביר מה זה לב מרכז החיים ועד כמה בעיה בלב זה בעיה בכל החיים. אני רוצה רגע להסביר את המשפט הזה. לימוד תורה צריך להופיע בכל צדדי החיים. בחור ישיבה לומד תורה, בינה ושכל, זה צריך להגיע ללב, והלב מזרים חיים לכל מרחב החיים, לכל איבר. ואם הלב, ואם הלימוד תורה שאני לומד, הוא לא משפיע על כל מרחב החיים, אז כנראה שיש לי בעיה עמוקה מאוד. אז כדי להסביר את זה... עמוקה בלימוד? יחד קצת? כן. מה? כל מה שאני אגיד יש מהלב. מה שניסיתי להסביר בעצם דקות הראשונות. כן, אבל במשמעות שלו, אתה לא אומר שהלב... רגע זה פרט. מה? לב זה כל החיים. אבל מה זה מבטא? שרגע זה פרט ולב זה כל החיים. לב שווה חיים. רגע שווה הרגשה. לא, חיים זה לא רגע. ממש. זה לא רגש, אתה לא פועל אותי הרגש. אני רוצה, בוא נקרא קצת כמה שורות, ניבהל ואז אולי יהיו לך גם תשובה, רק תזכיר לי שאני צריך לענות לך תשובה. נראה לי שזה כבר כאן יכול לעזור. אנחנו, מי שנוהג לומר את הקורבנות וכולי, לפני הודו, בתפילת שחרית, אז בין השאר אנחנו אומרים ככה. זה מופיע אחרי העקדה, עולת ריאה א' בהוצאה הישנה, לעולם יהא אדם ירא שמיים בספר ובגלות. הוא מודה על האמת, ודובר אמת בדברו, וישכם ויאמר, ריבון כל העמים וכו'. טוב, קודם כל מה הפשט? הפשט הפשוט, לעולם יהא אדם ירא שמיים בספר ובגלות. כלומר, אל תהיה ירא שמיים רק בגלות שכולם רואים, יהיה שמיים בספר שאף אחד לא רואה. ואז מתגלה שירת שמיים שלך היא ירת שמיים אמיתית, ירת שמיים פנימית ולא איזה סוג של מורה בשר ודם וכו'. אז לכאורה, לפי ההבנה הזאת, מה שפשוט הוא להיות ירת שמיים בגלוי, ומה שמסובך הוא להיות ירת שמיים בספר, נכון? זה מה שיוצא. הרב מסביר בדיוק הפוך, וזה יותר מסתדר עם המבנה של המשפט. לעולם יהיה אדם קודם כל ירת שמיים בספר, ירת שמיים אדומה. ומתוך שאתה ירת שמיים בספר, אתה צריך, וכנראה זה יופיע, גם בגלות. אומר הרב, בואו תהיו מרוכזים, כי באמת זה דברים פה קצת מבינים. מהותו של האדם היא עירת שמיים. עירת שמיים המלאה, החדורה בכל מהותו הפנימית,
ושהיא בעלת השפעה חיה חזקה, או חיה חזקה, עד כדי להביא את תכונתה על כל מפעלי חייו. את האלוהים יראה ותכונותיו שמו כדי כל האדם. מהותו של האדם היא יראת שמיים. טוב, רק המשפט הזה, צריך לימוד כל השנה. המהות של האדם זה לא השכל שהוא לומד בישיבה. זה לא המידות הטובות שלו ולא המעשים הטובים שלו, או המצוות שלו. מהותו של האדם באמת היא יראת שמיים. יש הרבה מה להסביר יראת שמיים, נסתפק לגבי המשפט הזה. מה זה יראת שמיים? יראת שמיים המלאה. מה זאת אומרת? שאתה ירא. שמיים זה הממד היותר עליון שהוא למעלה מן האדם, אז אתה ירא מהממד האלוהי, בין יראת העונש, קל וחום יראת הרוממות. ואם אתה ירא באמת יראה שלמה, אז היראה השלמה הזאת היא כפולה, היא כוללת שניים. א', היא חדורה בכל המהות הפנימית שלך. האדם בפנימיותו הוא ירא שמיים. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר, בסתר הכוונה בעולם הפנימי שבו. וב', ממילא, גם בכל מרחב החיים החיצוני. החדורה א', בכל מהותו הפנימית, ב', ושהיא בעלת השפעה חיה חזקה, עד כדי להבליט את תכונתה על כל מפעלי חיים. כלומר, כל הפעולות של החיים של האדם הן מוזנות ומוהרות ומושפעות מהיראת שמיים הפנימית הזאת. אז בסתר ובגלוי זה לא כשאתה בחברה או אתה, או אתה לבד, אלא בסתר יראת שמיים פנימית, וממילא היא פנימית, אז היא גם בגלוי על כל מרחבי החיים שלך. נזכרתי במשפט הזה בגלל לימוד תורה צריך להופיע בכל צדדי החיים, אז גם פה. להבליט את תכונתה על כל מפעלי חיים. טוב, עכשיו שימו לב. ואדם מוכרח שלא להיות בשום פעם, בשום רגע מרגעי חייו, משולל מצורתו העצמית, שהיא יראת השמיים השלמה. אבל לא יכול להיות. אם אדם הוא יראה שמיים באמת, אז בשום רגע נתון, בשום מצב נתון, בשום סיטואציה נתונה, הוא לא יהיה לו חלול מיראת השמיים השלמה. שמצד אחד היא מאוד פנימית, ומצד שני היא משפיעה על כל מרחב החיים החומרי. קורא את כל המשפט, ואדם מוכרח שלא להיות בשום פעם, בשום רגע מרגעי חייו משולל מצורתו העצמית, כלומר, שהיא יראת שמיים השלמה, שהיא מורכבת בטבע קדושתה, בטבע קדושתה רוחנית משני כוחות, א', כמו שאמרנו, יראת שמיים בסתר, ב', יראת שמיים בגלות. שהן מאוחדות זו בזו, זורמות זו על זו, פועלות זו בזו, בתוך זו, בחוץ נפלא בסתר. יפה. עכשיו תראו מה כתוב. למה חשוב שהן יהיו מאוחדות? ותהיה כאן איזה אחדות שלמה. אומר הרב, אני מדלג קצת. כי אם יראת שמיים שבסתר, רבותי, עכשיו משפט המבין. כי אם יראת שמיים שבסתר תהיה בתכונה כזאת, שלא תשפיע על יראת שמיים הגלויה, אם יש לאדם מדרגה מסוימת יראת שמיים פנימית, ויראת שמיים הפנימית הזאת היא לא משפיעה על כל מרחב החיים, על כל פעולות החיים, על יראת השמיים הגלויה, על כל הופעות החיים המעשיים, אז כי אם יראת שמיים שבסתר תהיה בתכונה כזאת, שלא תשפיע על יראת שמיים הגלויה, כלומר, שלא תשלח את צרפיה וסעיפיה וענפיה הברוכים על כל הכיכר המעשי שבחיים, כלומר, אם יראת שמיים הפנימית שבאדם, היא לא משפיעה על כל מרחב החיים שלו, בכל הצדדים, בכל הגוונים, בכל הממדים, בכל התחומים, עד הקצוות והפינות של החיים, זה סימן, אז הוא עוד שהיא חלשה לגמרי מצד עצמה, ושאינה יונקת את לשדה ממקור הקודש האלוהי, אלא ממחשבות אדם וציוריו הדמיוניים. ברור את היפה שהייתה את המשפט הנורא הזה. אני רוצה להסביר את זה. חס ושלום, נגיד משפט קודם. הלב שהוא משאבת דם אמור להזרים דם לכל האיברים. כלומר, אם הלב בריא, אדם אמור להגיע עד הקצה של הזרם. זה נכון או לא? בסדר? הלב שהוא מרכז החיים, אם הוא פועל כמו שצריך, עובד כמו שצריך, המשאבה עובד כמו שצריך, אז היא יש לה כוח להשפריץ את הדם הזה עד לפינות של הגוף, עד לקצוות של הגוף. יפה, שאלה. ואם חס ושלום, לא מגיע אדם לאחת הפינות של הגוף, האם זה מגלה אפשרות עליו? שאולי יש איזה סתימה בדרך, חס ושלום, או אולי הלב לא מספיק חזק, הראיה שהוא לא מגיע עד הפינות. יכול להיות שניהם? כאן הרב הולך, ברור לו בכיוון השני. לא, אם לא מגיע אדם עד הפינה, עד הקצה, אל תחשוב שהבעיה היא בקצה. הבעיה היא בלב. אני רוצה רגע להגיד בשפה מצחיקה, והיא לא כל כך מדויקת, אבל רק כדי להסביר. אדם מגיע הביתה, פתאום רואה הצפה.
טוב, הוא הולך לאחד מהבורות של הביוב או של התנרת, והוא רואה שמשם המים יוצאים. טוב, עכשיו אם הוא לא אינסטלטור, זה פעם ראשונה שזה קורה לו בחיים, הוא בטוח שאיפה נמצאת הסתימה? איפה הוא בטוח שנמצאת הסתימה? במקום הספציפי שבו יוצאים המים. מה אנחנו יודעים, היות ואנחנו קצת חצי אינסטלטורים, מה אנחנו יודעים? זה לא נכון, אלא שכנראה יהיה המים זורמים בתנרת, ובאיזשהו מקום כנראה יש חסימה, איזה סתימה, והמים לא יכולים להמשיך ולנוע, אז הם בעצם חוזרים בחזרה ומתפרצים במקום שיכולים להתפרץ. זאת אומרת, מקום ההתפרצות זה לא מקום החסימה, זה לא מקום הסתימה. כן, המשפט הזה ברור? יופי, עכשיו אני מגיע אלינו והמשל לא מדויק על זה. זה שאנחנו רואים שלא מגיע אדם עד איזה איבר מסוים שבגוף, זה לא אומר שהבעיה היא באיבר הזה. הבעיה היא בלב, שאין לו מספיק כוח להזרים דם לכל האיברים, לכל המקומות. בעוד אני משפט מזעזע. וכמובן תגיד את זה בשפה חופשית. אם אני מוצא בעצמי ממד מסוים של חיים, צד מסוים של חיים, סיטואציה מסוימת של חיים, שאני לא מתנהג בה על פי עירת שמיים, תגיד את זה פה. אם יש ממד מסוים שעירת שמיים הגלויה שלי לא מתגלה, זה מראה שיש לי בעיה איפה? עירת שמיים שבסתר. כלומר, אני לא יכול להגיד שכשיש לי בעיות חיצוניות, כלומר, בעיות רוחניות בביטויים חיצוניים, אני לא יכול להגיד הבעיה החיצונית. זה לא נכון. כי אם עירת שמיים הייתה מתפקדת כמו שצריך מבפנים, בסתר, זה היה מגיע עד הקצוות ועד הפינות, לכל מרחב החיים. ואם יש בעיה באיזה מרחב חיים אחד, זה מגיע שיש לי בעיה בשורש. אתם לא מזועזעים. הרב ממשיך משפט יותר חריף, הוא אומר עכשיו. תראו מה כתוב. עוד פעם. כי אם עירת שמיים שבסתר תהיה בתכונה כזאת, שלא תשפיע על עירת שמיים הגלויה, כלומר, שלא תשלח את שרפיה וסעיפיה וענפיה הבוכים על כל הכיכר המעשי שבחיים, ויש איזה ממד מעשי של חיים שלשם כביכול יראת שמיים לא הגיע, אז הוא עוד שהיא חלשה לגמרי מצד עצמה. איזה יראת שמיים חלשה? שבסתר. ושנו, אז בסוף סוף יש לאדם יראת שמיים שבסתר, מה נגיד? אבל מצד אחד לכאורה יש לו יראת שמיים שבסתר. מצד שני, בגלוי אתה רואה איזה חסרונות. נו, אז אתה קצת פותר את הסתירה. אומר הרב, ושאינה יונקת, יראת שמיים שבסתר, יראת שמיים פנימי, אינה יונקת את לשדה, את מקור החיים שלה, ממקור הקודש העליון. זה מזעזע. הרב היה יכול פה להתנסח בצורה יותר עדינה. תגיד, ושאינה יונקת לגמרי את לשדה ממקור הקודש האלוהי, ושים פה נקודה. מה היה רעי אם הרב עולם עושה כזה? ושאינה יונקת את לשדה ממקור הקודש האלוהי, אלא ממה? אלא ממחשבות אדם וציוריו הדמיוניים, אתם שומעים? כלומר, מה שכרגע בעצם מתברר, שהיראת השמיים שיש לאדם הזה, היא יראת שמיים דמיונית אנושית. אם היינו עכשיו נורמלים, היינו מתעשרים. אבל מצד שני, זה גם מראה לנו מה העבודה. העבודה היא שכשיש בעיה יראת שמיים שבגלוי, בסתר, אז בעצם יש בעיה בירת שמיים שבגלוי, סליחה, במרחב החיים המעשי, אז בעצם יש בעיה בירת שמיים שבסתר. אז צריך לבנות יראת שמיים פנימי. אני מבחינתי יכול לחזור לאשקלון. לא, כי המשפט הזה הוא עצוב. טוב, הרב הולך גם לצד השני, אבל לא רציתי רק את זה להגיד אלא את זה. ולהפך, כל יראת שמיים גלויה, שהיא לא חוזר, שנה פועלת בכל ביטוי שלה, בכל פעולתה שלה, את הראש העמוק והחדור בתוכן שונה פנימה, וכולי, אינה כלל יראת השם טהורה, שומדת לאט. טוב. אני חושב שהפירוש הזה של הרב מסתדר הרבה יותר עם פשט המשפט. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בספר. כלומר, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בעולם הפנימי. ויראת שמיים הזאת היא יראת שמיים שבלב, עזבו עכשיו את הלב. במובן הפשוט, אלא לב שהוא מרכז החיים. אז לעולם יהיה אדם בעל יראת שמיים שהיא נמצאת במרכז החיים בלב,
ויראת השמיים שבסתר הזאת היא כל כך עמוקה ויסודית וחודרת והיא עצם מהות החיים של האדם, עד כדי כך שהיא מסוגלת להגיע ויראה שמיים בגלוי. אז עכשיו בואו נסדר את כל החשבון. עכשיו זה מביא, ממש. אני בחור ישיבה לומד תורה. לומד תורה בשכל. טוב, תלמוד, מעט האוזן, אחת שפתה. בסדר? יופי. לאן אתה צריך להגיע? ללב. יופי. ומה אמור לגלות עכשיו דרך הלב? פעולות. לעזור לראות הקודש. השכל משפיע על הרגש, הרגש על הדמיון, הדמיון לפעולות. מאיפה התחיל? שכל. מאיפה הגיע? לאן הגיע? לפעולות. אז צריך להגיע מהשכל לפעולות, ואתם רואים את רגש ודמיון. בסדר. אבל צריך להגיע מהשכל לפעולות. במקום רגש ודמיון, בשפה הזאת של הספר רב יהודה, שכל, לב, פעולות. אז אני לומד תורה, וזה צריך לחולל אצלי מרכזיות אלוהית בלב, וזה אמור להופיע עד מרחבי החיים בכל הסתעפויותיהם בגוף. עכשיו נגיד לשמוע את זה הפוך. ואם לא מתגלה, אם לא מתגלה הקודש הפנימי הזה, בכל מרחב החיים ההסתעפותי בגוף, אז זה אומר שיש בעיה בלב. אז זה אומר שיש בעיה בשכל. יאללה, אני הולך. לא, לא נעים, נגיעו, ברוכות הבאות. מאיפה אתם באות דרך אגב? אבל אמרו לי שיש שתי מדרשות. אז איזה מדרש הזה? אה, לימדתי אתכם פעם. כן, כי אז מה? חבר'ה, אתם מזועזעים מה שאנחנו עוברים אותה? זה מביא, לא? מה? זה ממש מביא. אני חושב, אני אומר לעצמי, שמה שמנחם אותי בכל הסוגיה הזאת, שלפחות אני יודע לאן אני אמור להגיע. כן, מה אתה רוצה להגיד? עכשיו התימנים. עכשיו יש גרסה של התימנים. מה הגרסה של התימנים? מישהו פעם אמר לי את זה דרך אגב. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר. הוא רוצה להגיד את התימנים תמיד אותי. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר, הוא מודה על האמת. כלומר, אין ירא שמיים בגלות. מישהו אמר לי את זה פעם. אז פעם דיברנו על זה? יכול להיות, אני חושב שמישהו אמר לי, אולי גם אתה אמר לי. אז מישהו אמר לי דרך. כן, אז אנחנו זוכרים, אתה רואה? כלומר, אומר איתמר, לא צריך להגיד ירא שמיים בגלות. כי אם אתה ירא שמיים בסתר באמת, אז ממילא זה יופיע בגלות. עד לכאן דבר קוצר שלנו התימנים, שתמיד צודקים. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר, נפלא מאוד. ממש נפלא, באמת נפלא מאוד. אנחנו קטנים, צריכים גם שיגיד לנו איך אתם נפלא. בגלל. אבל לפי הפירוש של הרב בעולת ראייה, אם יש בסתר באמת, יש בגלות עד הסוף. ואם אין בגלות עד הסוף, יש בעיה בבסתר. זה מה שקורה. הרב, חבר'ה, תשתפו איתי פעולה, תבעלו קצת. לא, עכשיו אנחנו עושים, אנחנו מתמוטטים משהו. אין לנו מה לעשות, כי אנחנו נהיה שבור עכשיו. לא, אני לא צוחק. זה יכול לשבור את הבן אדם, הדבר הזה. לא, ואני באמת חושב, הרב היה יכול להגיע, אם הרב היה רוצה, היה יכול לנצח כמו שאמרתי מקודם. כי אם יראת שמיים שבסדר, תהיה בתחום כזאת שזה שפירה שם הגבוהה וכו', אז הוא עוד שהיא חלשה, הייתי מבטר ללמד לגמרי, שהיא חלשה מצד עצמה, ושאינה יונקת את לשדה לגמרי ממקור הקודש האלוהי, אלא גם מסתופים לזה מחשבות. אבל הרב לא כותב את זה. הרב כותב שזה בכלל יראת שמיים גבוהה, פנימי. מחשבות אדם וציורה בדימונים, כי בכל אדם חי בסרט לגמרי. חי בסרט כפיוטו, חי בעולם של דימונים. נכון. כתוב, אין לי מה לעשות, כתוב. וכמו שאתם מלאים, אתם מתקים הרב קוק, ודעתם את זה. עוד לא צודק. אז הוא צודק? צודק, אין מה לעשות. טוב, זה אומר שיש לנו משימות. זה מה שזה אומר. חברותיי, אני חושב שהמשפט, מה שעכשיו קראנו פה, זה מסביר קצת יותר, לימוד תורה צריך להופיע בכל דברי החיים. כלומר, לימוד תורה שמגיע אל הלב,
שהוא מרכז החיים, הוא הרבה יותר מהרגש, אלא הוא מרכז מרוץ החיים, מקום החיוניות של האדם החי וכולי, וממילא לימוד התורה צריך להופיע בכל צדדי החיים, ולכן כשהוא לא מופיע בכל צדדי החיים, תחזור אל מרכז הכובד ששם הבעיה, הבעיה זה הלב. ואולי הלב הוא בבעיה כי לא היה מספיק תלמוד שמיעת האוזן ואחת שפתיים. טוב. רגע, עניתי לך? אוקיי, אז מה אתה עכשיו? עכשיו אני חוזר לך. מה הייתה השאלה? איך זה מתבטא בפועל? הנה, זו דוגמה טובה. כשיש לי בעיה ברגש, יש לי בעיה נקודתית. כשיש לי בעיה בלב, יש לי בעיה בכל מרחב החיים. זה לא קשור רק לרגש. זה לא קשור רק לרגש. זה קשור לכל מרחב החיים. זה לא נכון לשכל? כי בשורש, זה מתחיל מהשכל, בשורש של השורש, כמו שראינו באורות הקודש, מה נשמה? נשמה, שכל, רגש, דמיון, פעולה. בסדר. אבל כשיש בעיה או חיסרון ברגש, זה בעיה נקודתית ברגש. כמובן, זה בא כנראה מהשכל. אבל כשיש בעיה בלב, זה יש בעיה בכל החיים. אני חושב שזה תשובה על הדבר הזה. כן, על כל מרחב החיים, על כל הכיכר, איך היה חפות פה? על כל הכיכר המעשי של החיים. כן, אור, תורה, אתם צופים. אז הלב הוא מעל השכל כאילו? אתה שואל שאלה חמורה, אני לא... השאלה מה זה מעל? אתם זוכרים שפתחנו במערל בנתיבות עולם נתיב התורה? יתמוך דברי או דבריי? ליבך? דבריי? דברי. יתמוך דברי ליבך. התורה תומכת את הלב, אומר המערל, כי הלב הוא החיים. אז מצד מה אתה שואל מעל? כלומר, מצד המגמה, מצד המטרה, הלב הוא מעל השכל, ברור. ואם הלב הוא כמו שהוא צריך להיות בסתר, אז אם אלה הלב כולל בתוכו גם את הבני הפעולות. זה הכל ביחד. לב פעולות שווה ביחד. אבל אם אתה שואל, אז זה מצד, הייתי אומר ככה, מצד המהות הלב הוא יותר. אבל אם אתה שואל מצד האחריות ומה מעורר את זה, מה סדר ההופעה, סדר ההופעה זה השכל. בינת הלב פה זה 4, זה לא 1, נכון? כלומר, תלמוד, שמיעת האוזן, אחת שפתיים, בינת הלב. בוא נשאל בשפה של בחור אישית. אני הגעתי לאישית. ממה הכל מתחיל? אני שייכים לתלמוד, אני שייכים לשמיעת האוזן, לאחת שפתיים, וכל מה שדובר פה בחודשים האחרונים. בסדר, יופי. עכשיו, לאן זה צריך להגיע? כל התלמוד הזה, שמיעת האוזן, אחת שפתיים, ללב. ואיך אני אמור לבחון את זה? אם זה מגיע לכל מרחב אחר. לכל הכיכר המעשי שלכם. אז אופה, זה לא עבודה של שיעור הזה, זה עבודה של שנים. זה מתחיל בשיעור הזה, אבל זה עבודה ארוכה מאוד, לכל החיים זה זאת העבודה. אבל אם קרה ולא הופעתי את זה? אם קרה ולא הופעתי את זה, אז יש לי משימה. לא אומר, אבל שזה הכל דמיון. כתוב, מה אתה רוצה? לא, אני אומר. אני לא יודע מה לא. מה שהרב אמר, זה שיטתי. בוא, תסביר לי, מה שמך? בבקשה תסביר לי עכשיו. אז הוא עוד שהיא חלשה לגמרי מצד עצמה, זה עוד מתון, ושאינה יונקת את לשדה ממקור הקודש האלוהי. אתה רוצה להוסיף פה את המילה בלבד, ואני גם הייתי רוצה, אבל לא כתוב. אלא ממחשבות אדם וציוריו הדמיונים. כל פעם שאני, יש לי בעיה בצד הקיצוני, אז אני ינקתי ונקתי את הדמיון, כל פעם. זה מה שקיים לעליות ומורדות, אין... זה מה שכתוב. זה לא גם, זה גם... זה מה שכתוב. זה מה שכתוב. מה? לא, זה מה שכתוב, אני מנע. זה דרך אגב, ובסברה זה, אני יכול גם להבין את זה. כי אם אדם, בוא נגיד בהסברה פשוטה, אם אדם חדור באמת ביראת שמיים, והיא חוללה אצלו, אני לא רוצה להגיד מהפכה, אלא חוללה אצלו חלות, פנימית, עד הסוף, אז לא יכול להיות שבכיכר המעשי של החיים יהיו פיות. לא יכול להיות. אז אין תהליכים. אני לא, המילה תהליכים, אני לא מבין למה אתה חושב. הכל מגיע בתא אחת. לא אמרתי הכל. זאת אומרת, רב אמר שזה לא דברים שבשיעור א', זה שאלה שנים. אז כל השנים האלה עד עכשיו הייתי בניין.
רק אז הייתי... אני לא חושב... זה כזה כמו שחור ולבן. אני מסכים לך, אני לא חושב שהמשפט הזה הוא נכון. עכשיו גם בוא נקרא אולי את המשפט השני שיכול גם לעזור לנו. אולי כל יראת שמיים גלויה כלפי חוץ. שינה פועלת בכל ביטוי שלה, בכל מפעל, בכל תנועה שלה, את הרושם העמוק והחדור בתוך השם הפנימה. מה אתה רואה פה? אחרי אחוז מתעורר הפנים, כן? וכו'. אינה כלל יראת השם תורה. שיר מדעת לה. וכאשר האדם הראוי לצורתו ולשמו, הוא נועד להיות ולא יפסק לה להקים לעולם, לעולם יהיה אדם. יראה שמיים כפול בסדר ובגדלות. וכאשר אדם ראו לצורתו ולשמו הוא נועד להיות בלא הפסק כלל כי אם לעולם עומד בצבעונו ואופיו השלם, על כן מוכרח הדבר שלעולם יהיה אדם יראה שמיים בסדר ובגדלות. דרך אגב, המשך עכשיו הרבה יותר ברור, הוא מודה על האמת. מה מודה על האמת? הוא לא במדרגה הזאת. ודובר אמת בלבבו, לפחות הוא רוצה להיות במדרגה הזאת. אני לא יודע באמת לענות עד הסוף, אני גם לא רוצה להגיד שבעצם החיים שלנו זה דמיון אחד שלנו, זה, כן, זה ממש לא. כן? אבל כן, אני חושב, יש כאן איזו שאיפה, איזו ציפייה, איזו הדרכה לאיזושהי מוחלטות אלוהית, לא יודע איך לקרוא לזה. רב, אם אנחנו על הדרך, אז אנחנו לא מבינים. אם אני מבין את המשמעות של זה, ואני על הדרך, אני על הציבה, איך אני בדיוק מבינה? אני על הדרך, מה שהרב לא מבין. זה שבדרך יש בעיות, אני מבין שיש בעיות, כמו ש... תגיד לי, בוא, אני רוצה רגע, בוא תפתור לי מילה אחת. יכול להיות שבפשט, זה לא זה, אבל... תפתור לי מילה אחת. כי אם יראת השמיים שבסתר תהיה בתכונה כזאת, שלא תשפיע על יראת שמיים הגלויה, שלא תשלח את צרפיה וסעיפיה וענפיה הברוכים, על כל הכיכר המעשית שבחיים. רב היה חודר לגמי לקות? היה חודר, על הכיכר המעשית. לא על הכל, על חלק. על כל. לא, אני ראה ירד צריך פה ידיעה. בסדר, זה מה שאני מתרצה לעשות, זה מה שאני אגיד מקודם. כשהרב קוק, יש ספר שנקרא, לא בטוח, הסכמות הראייה, אני לא זוכר, אבל שם בהקדמה, אז אני חושב שמסופר שכשכתבו הסכמות הספרים של הרב, אז הוא אומר, אני מאוד רחוק מכל מה שכותבים עליהם. ואז הוא אומר, והדבר היחידי שמנחם אותי בהסכמות האלה, שאני יודע עליהם צריך לשאול. אבל אם זה מה שחושבים עליה, אז כנראה צריך להיות כזה, אני מסוגל לעשות. אז אני אומר אותו דבר פה. אנחנו כנראה ראויים להיות כאלה, מסוגלים להיות כאלה, כמה שאנחנו מסוגלים. אבל זה לא הכל עושים? זה מה שאני שואל. אני לא חושב שזה לא הכל עושים. וסוף סוף בשורש הפנימי, זה לא יודע שזה עושים. פנימה. תשאלו את הרב דרור איך הוא עושים את המשפט הזה. אבל אני גם, אני אעשה שיעור בית המשפט הזה. אני הרבה שנים, אני, את הצעקה שלך, היא הרבה שנים מעדה לזה. צריך לשאול את המדי חכמים, את המדי הרב ציודה, איך הם מבינים מה כתוב. זהו הכל או כלום. אני יכול להתחכם ולהגיד שגם מחשבות אדם וציוריו הדמיוניים בשורש של השורש של השורש הם ימצאים את הישדה ממקור הכל ישראל. אבל כאן אנחנו נראים מצד הבחירה של אדם, מצד התודעה שלו. בסדר? אז אני באמת לא יודע לענות על השאלה הזאת עד הסוף, כן? אבל אני כן חושב שכן זה דבר מזעזע, כלומר להבין שבעצם לשם אנחנו שייכים. לזה אנחנו שייכים, לשם אנחנו צריכים להבין. אני אגיד את זה רגע אולי בשפה של בינה נמוד. מצד האבא שבבן אנחנו תמיד מחוברים אל מקום הקודש של אלוהים? כן. מצד הבן שבבן אנחנו מדברים? מצד הבן שבבן. עכשיו אתה אומר, רגע, אבל גם בבן שבבן יש חלקים. יש חלקים שהבן שבבן מגלה את האבא שבבן, יש חלקים שלו. בחלק שכן אנחנו בסדר, בחלק שלא אנחנו על הפנים. בסדר. אם יש כתוב פה גם בחלק שבסדר, אנחנו בסדר. בבחירה. בבן שבבן, דעת רבי יהודה, בבחירה, לא בזבול. וואי. מה קרה? הוא אומר פרוטי. אמרתי את עצמי, מה אני אעשה? עכשיו
טוב, אני בלי נדר, חבר'ה, אתם מעוררים אותי לעשות שיעורי בית, להבין את זה. אם ככה אנשים היו פשוט נשברים, אם זה ההבנה הזאת, אין פה מקום כאילו... תראה, אני לא חושב אותך, אני חושב שגם לפי ההבנה שאנחנו אומרים עכשיו, זה איזשהו סוג שהרב מצייר, כנחוזות, בסגולה אנחנו שייכים למקור הקודש האלוהי. כאילו לא היינו שייכים למקור הקודש האלוהי ואתה מחיה את כולם, ולא היינו, לא היינו שייכים ואתה מחיה את כולם למקור הקודש האלוהי, לא היינו כאן. אז עצם זה שאדם חי, רבה אמונתך, אנחנו שייכים למקור הקודש האלוהי בסגולה. עכשיו השאלה מה קורה בבחירות. אני יכול להסביר את מה שכאן, כתוב מצד הבחירה. וזה באמת מסתדר, כי אם דובר על יד השמיים בגלות, בגלות איפה הבחירה, זה כיכר המעשי של החיים בכל מרחב אחר. אז בסגולה אנחנו תמיד שייכים לזה. למה עוד? בבחירה אנחנו רחוקים. עכשיו אתה שואל, האם כשאנחנו רואים שבבחירה אנחנו רחוקים, אנחנו רחוקים לגמרי. וזה צריך קצת יותר להעביר. חבר'ה, סוגיה חשובה מה שלמדתם היום, אתה חושב? מה? חשוב, חשוב. כן, שאלה אחרונה רק יפה שאנחנו מסיימים את זה, כן? שאלה על השכל והרגש של דורן קודם. כן, בבקשה. אם אני אשאל כאילו, מה זה שווה ללמוד לימוד תורה? ללמוד תורה, להתחבר לדברים, לא לבין אותם לשכל, אבל דווקא לדעת את השכל ולא את כל הדברים. אם אני מתעסק את זה על האוזניים, מה שם כבודו? עומר. כשאני נשאל שאלות כמו שעומר שואל וקשור לפרשת השבוע, אז יש לך מגיע לך מזל טוב אותי? לא. והעומר עשיר את היפה הוא, נכון? פרשת המת. אם... כשאני נשאל שאלות כמו שעומר שואל, כלומר, האם עדיף להיות שכל בלי להיות מחובר ללב, או להיות מחובר ללב בלי שכל, אז אני אומר נמשל, ולעניות דעתי, משל והנמשל בעומר. מה עדיף להיות? עדיף להיות בבור בעומק 50 מטר, בתוך הבור, עדיף להיות בבור בעומק 100 מטר. תשובה אתה אומר? עדיף לתת מהבור. לא רוצים? עדיף לתת מהבור. לכן אני לא מוכן לקבל את השאלה הזאת. כי אתה לכתחילה, לא אתה, כן, השאלה לכתחילה, היא מקבלת כנתון שאי אפשר להגיע לשלמות. כן. אוקיי, לגבי הכל שעדיף להיות לחודש, לא, כי החודש הוא מקור החיים, והחול הוא אפס אפסים. זה סוגי אחרת. כאן השכל הוא מעורר את הלב, והלב הוא הופעת החיים. אז זה לא לא טוב. מה זה לא טוב? טוב, חבר'ה, יש לך כוח גדול. תשאלו את הרב דרורי, זה תגידו לי פה מה קרוע.